אנחנו נראה עכשיו מצגת שפותרת מספר תרגילים לבקשת מנויים של האתר, תלמידי מכללה בצפון הארץ, שהגישו את הבקשה, שלחו בוואטסאפ את התרגילים, ואנחנו מציגים עכשיו את הפתרונות עבורם. בואו נתחיל. שאלה ראשונה בנושא של קריאת גרפים. באיור לשאלה 9, מתואר האורך הכולל בקילומטרים של כבישים, והאורך הכולל של מסילות רכבת במדינה מסוימת. משנת 1985 ועד 2015. אורך הכבישים מתואר על ידי הקו הרצוף, ומסילות רכבת על ידי קו מקוטע. יש לנו פה גם את המקרא. שאלה ראשונה, באיזו שנה הגיע אורך הכולל של כבישים, מדובר פה על כבישים, ל-10,000 קילומטר? קודם כל אנחנו צריכים להבין מה מתאר הגרף, מה מתאר כל ציר, ציר X וציר Y, ולקרוא בזהירות את הגרף, וזהו. אין פה חישובים מתמטיים מסובכים, פשוט לקרוא את הגרף בצורה זהירה. אז קודם כל אנחנו רואים שציר ה-X זה מתאר את השנה, ציר ה-Y את אורך הקילומטרים. שואלים אותנו באיזו שנה הגיע אורך הכולל של הכבישים. כבישים אנחנו מדברים על הקו הרצוף. ל-10,000 קילומטר, אז אנחנו הנה פה זה 10,000, הולכים על הקו של 10,000 עד שמגיעים לגרף של הכבישים, ומזה יורדים למטה עד שמגיעים לשנה, ל-2005. בסעיף ב', באיזו שנה היה אורך הכבישים שווה לאורך מסילות הרכבת, ומה היה האורך הזהה? אז אנחנו רוצים למצוא את הנקודה שהכבישים, הגרף של הכבישים והגרף של המסילות, חותך אחד השני, נפגשים. אנחנו רואים שזה רק בנקודה הזאת. אז ב-1990 היה אורך בין 4,000-6,000, פה זה 5,000. אז ב-1990, 5,000 קילומטר. סעיף ג'1, בין אילו שנים גדל אורך הכביש בקצב המהיר ביותר? אנחנו רואים שהכבישים גדלו בקצב אחיד 3 פעמים במהלך התקופה. כל פעם שהקו הוא באותו זווית, זאת אומרת פה יש לנו בין 1985 ל-95 קצב אחד, בין 95 ל-2005 קצב שני, ובין 2005 ל-2015 קצב שלישי. הקצב זה בעצם השיפוע של הגרף. ככל שהשיפוע גדול יותר, כך הקצב גדול יותר. שיפוע גדול יותר זה אומר שהקו הוא יותר קרוב לציר ה-Y, פחות שוכב. למשל, אנחנו כבר רואים שבין 95 ל-2005 הגרף הוא שוכב יותר. כלומר, 100 קילומטרים בהרבה זמן. לעומת 1985 עד 95, שאנחנו רואים שהגרף הוא, השיפוע שלו גדול יותר. נוכל לחשב בשלושת הקטעים הללו, מה השיפוע, כמה בעצם קילומטרים לשנה, מה הקצב, ולפי זה נראה באיזה קטע מתוך שלושת הקטעים הללו, הקצב גדול יותר. אז בואו נראה בקטע הראשון. בין 85 ל-95, זה אנחנו רואים שזה קצב אחיד, עברו 10 שנים ונסללו מ-2000 עד 8,000. כלומר, נסללו 6,000 קילומטר לחלק ל-10 שנים. כלומר, 600 קילומטר לשנה. זה קצב הסלילת הכבישים בקטע הראשון, מ-85 עד 95. בקטע השני, גם עברו 10 שנים, מ-95 עד 2005. אבל כמה נסללו? בין 8,000 ל-10,000, 2,000 לחלק ל-10 שנים. כלומר, 200 קילומטר לשנה. ובקטע השלישי, גם יש לנו 10 שנים, 2005
עד 2015, וכמה ניסלו פה? בין 14,000 ל-10,000, כלומר 4,000 לחלק ל-10, שווה 400 קילומטר לשנה. לכן, בעשר שנים הראשונות, מ-85 עד 95, הקצב הוא הגדול ביותר, ואנחנו באמת יכולים גם לזהות את זה על ידי זה שאנחנו רואים שבקטע הראשון השיפוע של הגרף גדול יותר. אז אנחנו ניתן תשובה פה. אנחנו, זה בין 85 ל-95. והנימוק שלנו זה בעצם החישוב שעשינו עכשיו. בין אלו שנים גדל אורך מסילות הרכבת בקצב האיטי ביותר, אותו דבר אנחנו עושים, רק על הקו המקווקו. אנחנו כבר יכולים לראות שיש לנו פה קטע ראשון, קטע שני וקטע שלישי. זה קטע ראשון של הרכבת, קטע שני, קטע שלישי. כבר לפי הגרף אנחנו יכולים לראות שבקטע השלישי, הגרף הוא הכי שוכב, השיפוע שלו הכי נמוך, אבל בואו נחשב את זה ונראה גם, נחשב קצב בכל קטע, ובאמת נוכיח שבקטע שלוש יש את הקצב הנמוך ביותר. אז בואו נחשב פה את הקטע הראשון. בקטע הראשון יש לנו מ-85 עד 95, גם 10 שנים, וזה מ-4,000 קילומטר עד 6,000 קילומטר, כלומר 2,000. קילומטר בעשר שנים, 200 קילומטר לשנה. הקטע השני, מ-95 עד 2005, 10 שנים, וזה בין 6,000 ל... פה זה 7,000. כן, הקו הזה זה 7,000. סליחה, 9,000. זה בין 10,000 ל-8,000. כן? אז אנחנו מדברים על... בין 9,000 ל-6,000, זה 3,000 קילומטר, לחלק ל-10 שנים, שווה 300 קילומטר לשנה. זה הקטע השני, והקטע השלישי, זה גם 2005 עד 2015, 10 שנים, ופה אנחנו מדברים על מ-9,000 עד 10,000. זאת אומרת, 1,000 קילומטר. לחלק ל-10 שנים, שווה 100 קילומטר לשנה. אז בקטע השלישי, כמו שגם נראה בגרף, זה הקצב האיטי ביותר, כי פה מדובר לנו האיטי, אז אנחנו מדבר על מ-2005 עד 2015. בסעיף ד', לאחר 1995, באיזו שנה היה הפרש קטן ביותר בין אורך הכבישים לאורך המסילות? כלומר, באיזו שנה, לאחר 95, לאחר השנה הזאת, הגרפים המקווקו והקו הרצוף קרובים ביותר, כי זה ההפרש, כי ציר ה-Y זה בעצם הקילומטרים. אז אנחנו רואים פה, בקטע הזה, זה הקטע שבו הם הכי קרובים. לכן אנחנו נגיד שזה בשנת 2005. בסעיף ד' זה 2005. בסעיף A, ציין את כל התקופות שבהן ההפרש בין אורך הכבישים לבין אורך מסילות הרכבת גדל בהתמדה, כלומר גדל לאורך כל התקופה. כל התקופות שבהן ההפרש בין אורך הכבישים לאורך מסילות הברזל גדל בהתמדה. אנחנו מזהים קודם כל שלוש תקופות. תקופה ראשונה עד 1995, תקופה שנייה עד 2005, ותקופה שלישית מ-2005 עד 2015. לגבי כל תקופה, בואו נבדוק את זה. עכשיו פה, בתקופה הראשונה, אנחנו רואים שבהתחלה מסילות הרכבת היו גדולות יותר, כמות הקילומטרים היה גדול יותר מאשר הכבישים, אבל אחר, באמצע התקופה זה התחלף, זה השתנה.
הכבישים היו יותר מהרכבת. אז זה לא מתאים, התקופה הראשונה לא מתאימה, כי מבקשים איתנו רק התקופה שבה הפרש בין אורך הכבישים לבין אורך המסילות גדל בהתמדה, גדל לאורך כל התקופה. בתקופה הראשונה אנחנו רואים שפעם החצי תקופה הייתה יותר רכבת מאשר כבישים, ובחצי מהתקופה כבישים יותר מרכבת, אז זה לא מתאים. בתקופה השנייה אנחנו רואים שבעצם ההפרש הולך ונהיה קטן יותר. הגרף של המסילת רכבת מתקרב לגרף של הכביש, ובעצם ההפרש ביניהם הולך ונהיה קטן לאורך התקופה השנייה. אז גם התקופה השנייה לא מתאימה. רק בתקופה השלישית, אכן אנחנו רואים שלאורך כל התקופה, ההפרש, המרחק בין שתי הגרפים, כלומר זה ההפרש בין הקילומטרים, גדל בהתמדה לאורך כל התקופה. אז זה אנחנו נגיד תקופה 3. ובזה סיימנו את השאלה הראשונה. מפעל לייצור מזון קפוא קונה דגים טריים לצורך הקפאה. לצורך הקפאה המפעל משתמש בקרח. דגים קפואים מכילים 80% דגים טריים ו-20% קרח. 1 קילוגרם דג טרי עולה למפעל M שקלים, ו-1 קילוגרם קרח עולה למפעל 4 שקלים. המפעל מוכר את הדגים הקפואים כך שהרווח הנקי הוא 15% מעלות הייצור. כדי להתמודד עם שאלה כזאת, אנחנו נפרק את הנתונים, בואו נבין אותם בצורה יותר סכמטית, נציג את הנתונים בצורה קצת יותר ברורה, ואז יחסית בקלות נוכל לבנות את המשוואות כדי לפתור את זה. אז בואו נסרטט את זה, בואו נראה סכמטית מה אנחנו מדברים. אז יש לנו פה דג קפוא, שמורכב מ-80% דג טרי ו-20% קרח. דג טרי עולה M שקלים, זה מחיר לקילוגרם דג טרי, וקרח עולה 4 שח לקילו. בסעיף הראשון אנחנו צריכים למצוא באמצעות M את עלות הייצור. עלות הייצור זה בעצם עלות הדגים, הדגים הטריים והקרח. אז אם אומרים לנו שיש 80% דג טרי, נרשום את זה רגע פה בצד, ש-80% זה בעצם 80 חלקי 100 שווה 0.8. אז אם 80% יש דג טרי בתוך הקפוא, והמחיר שלו זה M, אז המחיר של הדג הטרי בתוך כל הדג הקפוא זה 0.8 כפול M. כי אם מחיר לקילו אחד זה M, אבל בדג הקפוא יש רק 80% דג טרי. 80% 0.8. אז מבחינת עלות הייצור, המרכיב של הדג הטרי זה 0.8M, ועוד 4 שקלים כפול 20%, 20% זה 20 לחלק ל-100 שווה 0.2. אז זה 4 שקלים כפול 20%. זה המרכיב של הקרח בכל הדג הקפוא. זהו, זאת עלות הייצור מבוטאת על ידי M. זה 0.8M ועוד 0.8. זה הסעיף הראשון. סעיף ב' בתה באמצעות M את המחיר שגובה המפעל על 1 קילוגרם דג קפוא.
אנחנו יודעים שהמחיר מגלם רווח נקי של 15% מעלות הייצור. זאת עלות הייצור. 15% מזה, נרשום גם את זה, 15 חלקי 100 שווה 0.15. 15% מעלות הייצור זה 0.15 כפול עלות הייצור. זה 15% מעלות הייצור. זה הרווח. מה אנחנו יודעים על רווח? אנחנו יודעים שהמחיר או ההכנסות, מחיר מחירה פחות הוצאות, הוצאות ייצור או עלות ייצור, שווה רווח נקי. שואלים אותנו בסעיף ב' את המחיר, מה המחיר? אז לפי המשוואה שכתבנו פה, מחיר או הכנסות פחות הוצאות זה רווח, אז המחיר זה שווה לרווח פלוס הוצאות. פשוט לקחתי את במשוואה, את המרכיב הזה, העברתי אותו לפה, כמו משוואה רגילה, ושיניתי לו את הסימן. אנחנו צריכים לבטא את המחיר. אז אנחנו את הרווח ביטאנו פה, הרווח זה 15% מעלות הייצור. את ההוצאות יש לנו פה. בוא נציב את זה, ונבטא באמצעות M את המחיר. נציב את הנתונים עכשיו. המחיר רווח זה 15% מעלות הייצור, רשמנו את זה פה, כבר נוכל פה לפתוח סוגריים, אז זה הרווח ועוד ההוצאות. זה מצאנו פה את סעיף ב'. בסעיף ג' נתון M שווה 34 שקלים. חשב את הרווח הנקי של המפעל ממכירת 1 קילוגרם דגים קפואים. הצבתי במקום M את המספר, את הערך 34, ואני אחשב את זה ואני אקבל שזה שווה 4.2 ש"ח. זהו. עד כאן השאלה השנייה, ואנחנו עוברים לתרגיל האחרון בקובץ תרגילים הזה. השאלה השלישית, נתון מלבן, אם נקטין את רוחבו ב-6 סנטימטר ונגדיל את אורכו באופן שיהיה גדול פי 3.5 מרוחבו המקורי, יתקבל מלבן חדש שהיקפו שווה להיקף המלבן המקורי. אך אם נגדיל את רוחבו של המלבן ב-25% ונקטין את אורכו המקורי פי 2, יתקבל מלבן חדש אשר היקפו קטן ב-18 סנטימטר מהיקף המלבן המקורי. מצא את האורך והרוחב של המלבן. כדי להתמודד עם השאלה הזאת, אנחנו נצטרך לקרוא כל משפט. יש לנו את המשפט הראשון, ויש לנו את המשפט השני. ננסה לעשות את השאלה המורכבת, ננסה לפשט אותה. נתמודד עם כל משפט בנפרד. אנחנו מהמשפט הראשון נבנה משוואה, מהמשפט השני נבנה משוואה. בסופו של דבר יהיו לנו שתי משוואות עם שני נעלמים. קבענו ש-X זה רוחב המלבן ו-Y זה אורך. X רוחב מלבן ו-Y, אורך מלבן. מלבן מקורי, זה המלבן המקורי שלנו. בוא נפעל עכשיו על פי מה שכתוב בשאלה.
אנחנו פשוט במקום להתמודד עם כל הדבר, עם כל המלל, כל המידע הזה בצורה, בבת אחת, ניקח משפט משפט, מילה מילה, וככה יהיה לנו קל יותר להתמודד עם זה. בואו נתחיל לקרוא. אם נקטין את רוחבו בשישה סנטימטר, הרוחב זה X. נכתוב X פחות 6. ונגדיל את אורכו באופן שיהיה גדול פי 3 מרוחבו. כלומר, Y שווה 3.5X. גדול פי זה כפל. כפל פי 3.5. כלומר, Y, האורך שלו, כך שיהיה גדול פי 3.5 מרוחבו. זאת אומרת, Y שווה 3.5X. Y גדול פי 3.5 מהרוחב המקורי. הרוחב המקורי זה X. התקבל מלבן חדש שהיקפו שווה להיקף המלבן המקורי. אם ניקח את המידות החדשות ונבנה את משוואת ההיקף, זה בעצם פעמיים ה-X, ה-X החדש, ה-X פחות 6, ועוד פעמיים Y, אבל Y זה 3.5 כפול X. נקבל שזה שווה להיקף המלבן המקורי. היקף המלבן המקורי, הפי של המלבן הזה המקורי, זה 2X ועוד 2Y. זה שווה ל-2X ועוד 2Y. אז הנה, יש לנו פה משוואה אחת. משוואה אחת שיש בה שתי נעלמים, X ו-Y. בואו נפשט אותה ונבנה משוואה נוספת מהסעיף השני, מהשתי שורות הבאות. נפתח פה סוגריים, ניכנס איברים דומים ונבנה את המשוואה בצורה יותר סימפטית. זה וזה מצטמצם, ואנחנו מקבלים ש-7X מינוס 2Y שווה 12. העברתי פה אגפים כדי לייצר פה משוואה נחמדה. באותו אופן נקרא בזהירות את שתי השורות הבאות, וגם ממנה נבנה משוואה עם שני נעלמים. אז הסעיף השני אומר לנו, שאם נגדיל את רוחב המלבן ב-25%, זה אנחנו עוצרים פה, אנחנו עושים את הדברים האלה פשוטים, מחלקים את הדבר המסובך להרבה דברים קטנים שאנחנו יכולים להתמודד איתו. אנחנו עכשיו צריכים להתמודד עם הדבר, נגדיל את רוחב המלבן ב-25%. רוחב המלבן זה X. איך אנחנו מגדילים ב-25%? בואו נכתוב את זה רגע פה. להגדיל ב-25% זה בעצם לקחת את ה-100% ועוד 25 לחלק ל-100. ה-100% ועוד 25% לחלק ל-100 שווה 125 חלקי 100 שווה 1.25. כלומר, הגדלה של 25% זה בעצם 1.25 מהרוחב, מה-X. אז זה בעצם הגדלה ב-25%, אז אנחנו מדברים פה על 1.25X. אם נגדיל את הרוחב ב-15%, אז הנה כתבנו, ועכשיו אנחנו הולכים לדבר הבא, ונקטין את אורכו פי 2, להקטין פי 2 זה בעצם לחלק ב-2. אז את ה-Y אנחנו מחלקים ב-2, אז אנחנו מדברים עכשיו על 1.25X, ואנחנו מדברים עכשיו על חצי Y, Y לחלק ל-2, זה המידות החדשות. אם נעשה את הדבר הזה, יתקבל מלבן חדש שהיקפו קטן ב-18 מהיקף המלבן המקורי. בואו נחשב קודם כל את היקף המלבן החדש. זה פעמיים X, פעמיים כפול 1.25X, ועוד פעמיים Y. זה היקף המלבן החדש. אומרים לנו שההיקף החדש יהיה קטן ב-18 מהמקורי. זאת אומרת, אם הוא קטן ב-18, אז אם אנחנו נגדיל אותו ב-18, נוסיף לו 18, אם לקטן נוסיף
את ההפרש, נקבל את הגדול. והגדול זה הדבר הזה. זאת המשוואה השנייה. לקחנו את המידות, אלה המידות של האורך והרוחב, ולפי התנאים של הסעיף השני, הגדלנו את הרוחב ב-25%, והקטנו את האורך פי 2, חילקנו בפי 2, חישבנו על פי המידות החדשות את היקף המלבן, 2 כפול ה-X החדש ועוד 2 כפול ה-Y החדש, היות וההיקף החדש הוא קטן ב-18 סנטימטר מההיקף המקורי, לקחתי את הקטן, הוספתי לו את ההפרש, את ה-18, שווה למקורי. עכשיו גם את זה, בואו נסדר את זה בצורה סימפטית, ואז יהיו לנו שתי משוואות עם שתי נעלמים, ואז יהיה די קל לפתור את השאלה. זאת המשוואה השנייה. עכשיו יש לנו פה שתי משוואות, שתי נעלמים, נפתור את זה יחסית בקלות. עכשיו יש לנו פה את שתי המשוואות, נכפיל את המשוואה הזאת פי 2, את המשוואה הראשונה אני משאיר כמו שהיא, אנחנו בעצם פותרים את זה, שתי משוואות, שתי נעלמים בשיטת המקדמים. עכשיו אני מבצע החסרה של שתי המשוואות, 7x פחות x זה 6x, מינוס 2 מינוס מינוס 2 זה מתאפס, 12 מינוס מינוס 36, 48, מחלק את שתי האגפים ב-6, קיבלנו x שווה 8 סנטימטר. ואם x שווה 8, אני מציב את זה באחת מהמשוואות שאני רוצה, לא משנה באיזו, בשניהן אני אקבל אותה תשובה, אני מציב פה x שווה 8 ומחפש את ה-y. מחלק את שתי האגפים במינוס 2, y שווה 22 סנטימטר. זהו, זו התשובה. אני רואה שהסרטוט לא היה מדויק, ה-X היה צריך להיות במקום ה-Y, אבל זה פחות קריטי. מה שחשוב, שמצאנו את הרוחב המלבן המקורי ואת האורך שלו. זהו, עד כאן השאלה הזאת. כמו שראיתם, השיטה בפתרון של שאלות שהן נראות מאוד מאוד מורכבות, לחלק אותן לחלקים קטנים, פשוטים, שבקלות אפשר להתמודד איתם, ואז פשוט לקרוא את השאלה חלק-חלק ולהתמודד עם כל חלק. ואם גם לכם יש איזשהו תרגיש שנתקעתם איתו לקראת הבגרות ברמת 3 יחידות לימוד ואתם לא מצליחים לפתור אותו, כנסו לאתר, כנסו בתפריט הראשי ל-VOD, ושם אתם תוכלו לקבל את כל הפרטים איך אתם יכולים לשלוח לנו בוואטסאפ את התרגיל הבעייתי, ואנחנו כמו הסרטון הזה נוכל לשלוח לכם פתרונות מותאמים אישית. מאחל לכם המון המון בהצלחה ולהתראות.